אמרה, בסוכות תשבו שבעת ימים. התורה לא אמרה, בסוכות תאכלו. לא הזכירה התורה לשון התפילה. לשון ישיבה. מהי ישיבה? ישיבה, הכוונה, הראש כותב, אין ישיבה, אלא לשון עקבה. הכוונה לשהות, להתעכב, נוכחות. ובאמת, כשהרמב״ם כותב, שבכל רגע שאדם נמצא בסוכה, הוא מקיים מצווה. ולפי שיטת הרמב״ם, בכל פעם שאדם נכנס לסוכה, צריך לברך לשם בסוכה. בלי קשר לאכילה. למה עצם הנוכחות הוא מקיים מצווה. רבנו תם מסכים עם הרמב״ם שיש מצווה בשירות, רק הוא חולק על העניין הזה של הברכה. הוא טוען שלא מברכים לשם בסוכה, אלא על אכילה. לא מברכים על הנוכחות ועל השירות. כך עומד רבנו תם. אמרה לשולחן ערוך, עושה כדברי רבנו תם. מברכים על האכילה, והאכילה פותרת את כל מה שמסביב לאכילה. דהיינו שאתה יושב, אתה משחק, אתה מפטפט, כל מה שאתה עושה בסוכה נפתר בברכה שאתה מברך על האכילה. למה? כי עיקר השהות של האדם בסוכה זו האכילה. שאלו אותי מה עם שינה, תוספות במקום שואל למה לא מברכים על שינה, ואז הוא עונה שלא מברכים על שינה, שינה זה לא דבר שאתה יכול להכתיב לך שאתה עכשיו ברגע זה הולך לישון. שינה זה דבר שבא באופן אוטומטי. אם תברך לישה בסוכה ולא תרדם, נמצא שהוא מברך ברכה לבטלה. לכן, ביטלו את הברכה על שינה. אבל בלילה בכל מקרה אני ישן. כן, אבל יש. אם לא עכשיו, עוד 10 דקות, חצי שעה. זה לא יהיה עובר לעשייתה. ברכה צריכה להיות סמוכה לפעולה. נגיד, אני רוצה לשם, ברוך אתה השם, שקל ישן נמצא מטבענו, לישן בסוכה, והוא לא נרדם. זה ברך, ברכה לבטלה. כשאני מניח תפילין, זה תלוי בי. כשאני בא לאכול, זה תלוי בי. אבל השינה, זה לא תלוי באדם. יבוא לו, לא יבוא לו. לכן, לא תקנו על זה ברכה. כך כותב התוספות. בכל מקום, האכילה היא עיקר השהות, ועל זה תקנו ברכה, ובזה הוא פותר כל השהויות שיש לו בסעודה, במשך היום. עכשיו, אם אדם התחיל ארוחת בוקר, אמר לכל ארוחת בוקר, נשאר בסוכה ושוהה בסוכה עד ארוחת צהריים, לא יצא, חוץ מאשר לשירותים. אז כשהוא בא לאכול בסעודת צהריים, הוא לא יכול לחזור ולברך לשם בסוכה. למה? כי הוא לא התנתק מהמצווה. זה לא שיש פה מצווה חדשה. הוא המשיך פעלה כל הזמן לקיים את המצווה. זה כמו אדם שיש לו תפילין על ראשו, ולא הסיר את התפילין. אז להתחיל עליה על הגב ויכול לברך. יש יהודי צדיק, בירושלים, נכד של רבי יצחק אבו חצירא, קוראים לו הרב יעקב סודרי, והוא נוהג בפרישות ובקדושה יתרה, והוא לא יוצא מהסוכה 7 ימים. שירותים, מה זה בשירותים? חוץ משירותים. חוץ משירותים. אם היה אפשר, היה עושה גם שירותים. לא פשוט שאפשר. יש לו ספר תורה, יש לו מניין, יש לו בניין, שמגיעים אליו, מתפלל אצלו, יש לו שיעורים ולימוד, אוכל, הכל. סביב השעון, 7 ימים מלאים, ממש כך, הוא לא יוצא מהסוכה. אז הוא שאל אותי, מה עם הברכה? אמרתי לו, דע לך, שמבחינה הלכתית, אתה נכנס לספק ברכה מאוד גדול, אתה יכול לברך בפעם הראשונה, ביום החג של הבוקר. אחר כך, אם אתה לא יוצא, הכל ממשיך הלאה מכוח אותה מצווה. גם אם אתה הולך לישון, אפילו ששינה זה הסחת דעת, יכול להיות לרצות כאילו. אבל הוא ממשיך הלאה לאחוז במצווה. הוא ישן בתוך הסוכה, אז הוא מקיים מצווה. נכון שהוא מסיח דעת בשכל, אבל בגוף הוא ממשיך הלאה לקיים את המצווה. שיוצא לשירותים, גמרנו. יציאה לשירותים לא מהווה הסחת דעת. אבי ראיה, אבי ראיה. טלית, אדם שמתעטף בטלית. ואחר כך הוא יוצא לשירותים, מסיר את הטלית על מנת לצאת לשירותים ולחזור. מה דינו? לא. לא חוזר עובר. אבל זה לא יהיה תפילין, כי זה תפילין. אלא אם כן. שיח דעת יותר מחצי שעה. אני אדם יוצא, מניח את הטלית שלו יותר מחצי שעה, חוזר ומברך. אבל אם זה בתוך חצי שעה, זה לא נקרא סחת דעת.
בתפילין, זה נכון מה שאמרת. תפילין, יש דין מיוחד בתפילין, שאם אדם מסיר את התפילין, נכנס לשירותים, חוזר ומברך. מה אתה? תפילין, אדם לא יכול להניח תפילין בשירותים. ברגע שאתה לא יכול להניח תפילין בשירותים, אדם לא יכול להניח תפילין בשירותים. ברגע שאדם לא יכול להניח תפילין בשירותים, בעצם השירותים, זה כמו נגד התפילין, ולא נגד הציצית. עכשיו, סוכה היא לא ממש נגד. כבוד של הסוכה שלו, כמו שאנחנו מקפידים לא להיכנס היום עם הטלית לשירותים, משום שזה בגד של תפילה, ולא, נגיד לא להיכנס איתו. למה? כי זה בגד של תפילה. זה לא מהווה אנטי הטלים לשירותים. עם ציצית אפשר? מה? עם ציצית שהפתילות בחוץ. כן, עכשיו. כל הסיבה שאם טלית לא נכנסים לשירותים, זה לא בגלל מצוות הטלית, זה בגלל שהם נוהגים להתפלל איתה, כמו בגד של תפילה. כך כתב המשנה ברורה. אם יש לאדם בגד שהוא מתפלל איתו, רק איתו, מתפלל. אז יש לו כוח חליפה שהוא מתפלל איתו. אנחנו גם מופשים את זה. אם זה באמת רק כוח חליפה, רק לתפילה נטו, באמת אתה צודק, צריך להקפיד, לא להיכנס. אבל זה לא ככה, זה לא ככה. בגד של תפילה, בציצית קטן, זה לא בגד של תפילה, זה בגד. טוב, נחזור לענייננו, זה דבר מעניין. אז אמרתי לו, אין לך ברירה, אם אתה רוצה לחזור ולברך, אתה צריך לעשות הפסקה של חצי שעה, לפחות פעם אחת ביום. תיכנס הביתה לחצי שעה, חצי שעה זה נקרא סחת דעת, אז כשהוא חוזר לסוכה, חזור ויברך. איך אנחנו נוהגים לברך בשם הסוכה? יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הראש. לפי הרמב״ם, כשאדם נכנס לסוכה, מברך בשם הסוכה כשהוא עומד. ומיד אחרי שהוא גמר לברך, יושב. כדי לעשות, עובר לעשייתה. אמרנו, נשב. אז תשב. לכן אומר הרמב״ם, נכנס כשהוא עומד, מברך ויושב. הראש מאוד שואל כמה קושיות על הרמב״ם. הוא אומר, אחי, כשאנחנו אומרים לשב, אנחנו מתכוונים שהמצווה היא דווקא לשבת? אם אדם עומד בסוכה, הוא לא מקיים מצווה. אם אדם רוקד בסוכה, הוא לא מקיים מצווה. אז למה משתמשים בלשון לשב? וזה התקן התורה. בפסוק כתוב, בסוכות תשבו, בסוכות תשבו שבעת ימים. אז כמה שהתורה השתמשה בלשון תשבו, אז גם חכמים, כשתקנו ברכה, תקנו במקביל לנוסח של התורה. הגיוני? אבל כשהתורה אמרה תשבו, מה התורה התכוונה? תדורו, כן תדורו. מה הכוונה? כן תדורו, תהיו שוהים שם. שהייה. יפה אמר, כך כותב הראש. התורה, כשהתורה אמרה תשבו, התורה התכוונה שהייה. אני מבין איזה כמה ראיות. כתוב בנשם בקדש ימים רבים. 18 שנה ישבו בקדש. כולם עומדים מה שכתוב בחז"ל. 18 שנה אבותינו במדבר סיני לא זזו מהמקום. זה היה קדש. יודעים מה זה 18 שנה? אפשר לחתן ילדים. חושבים שעם ישראל כל הזמן נע ונד. היו תחנה אחת שנשארו 18 שנה. טוב? כתוב. נשם, כי ישבו, עמדו, טיילו, הלכו. מה זה נשם? אין ישבה אלא לשון עקבה. יש גם ראייה באשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך עוד אחרי זה רמה, מפי אדם יושב. כל זה שואל הראש. הראש דוחה את דברי הרמב"ם. בהכרח אומר הראש, כשהתורה אמרה, תשבו, התורה לא התכוונה לשבת כפשוטם של דברים. התורה התכוונה לשהות, עקבה. אבל כשחז"ל אומרים לשם הסוכה, הם מתכוונים למה שהתורה התכוונה. אז בוודאי שאדם לא צריך להגיד, אשר כי נשארנו במצוותיו וציוונו לשם הסוכה, ומיד לשם. לא, אתה יכול לעמוד. עצם זה שאתה עומד, זה גם כן נקרא לשם. לכן לא צריך לעשות את האישים. אלו דברי הראש. יופי. אבל, רבותינו הספרדים העידו שכך היה מנהג בארץ ישראל לחשוש לדברי הרמב״ם. יש בספר בית השואבה
שמביא קצת ראייה לרמב״ם, מהגמרא במסכת מגילה. מעניין. בגמרא כתוב, שואלת הגמרא סתירה אצל משה רבנו. משה רבנו כתוב, ואנוכי עמדתי בהר 40 יום 40 לילה. בפסוק אחר כתוב, שמשה רבנו אמר על עצמו שהוא ישב בהר 40 יום 40 לילה. האם נשאר או אמר? שואלת הגמרא סתירה. הגמרא מביאה כמה תשובות. תשובה ראשונה... התעכב. בוא נגיד מה הגמרא אומרת. כן, אבל בגדול, הישר או עמד, התעכב. אבל לפני שאנחנו אומרים, כשהגמרא אומרת, בוא נקרא מה הגמרא אומרת, אני בכוונה אומר לך את זה, כי אולי מזה שהגמרא אומרת תירוצים אחרים, סימן שהתירוץ שלך הוא לא נכון. אם זה היה כל כך פשוט כמו שאתה אומר, אז מה בכלל השאלה? רגע, התעכב. תירוץ ראשון אומרת הגמרא, קשות רכות. תלוי מה הוא למד. הוא למד סוגיה קלה או סוגיה קשה. סוגיה רכה, קלה, היה עומד. סוגיה קשה, הרשה לו הקדוש ברוך הוא לשבת. תירוץ אחד. תירוץ שני, לא עומד ולא יושב, אלא שוחה. תירוץ שני. שוחה זה בין עומד ליושב, באמצע. זה לא. תירוץ שלישי, רבא אומר מה שאתה אומר. אין ישיבה, אלא לשון עקבה. רבי יוחנן אומר, תירוץ רביעי. שואל הרב, אם באמת, בספר בית השואבה, אם באמת, כל כך פשוט כמו הראש, שכשהתורה אומרת ישיבה, הכוונה ישיבה לשון עקבה, למה הגמרא הייתה צריכה להביא תירוצים אחרים, לפלפל ועוד? תגיד תירוץ פשוט. ישיבה זה עקבה. למה הגמרא אמרה רכות, קשות, שוחד? הגמרא תרצה עוד תירוץ, רבי יוחנן מתרץ. תלוי אם זה היה לימוד ראשוני או חזרה. לימוד ראשוני, שזה קשה, השם נתן לו בישיבה. חזרה, אמר לו בעמידה. הנה עוד תירוץ. אבל לפי דברנו, תגיד תירוץ פשוט. אין ישיבה, אלא לשון עקבה. לכאורה רואים. שכשאפשר לתרץ ולהסביר דברי הגמרא ודברי התורה, שכשהתורה אומרת ישיבה, זה ישיבה ממש, עדיף. נכון? רק שאין ברירה, אין ברירה. לכן הרמב"ם העדיף לקיים את דברי התורה כפשוטם, ישיבה זה ישיבה ממש. ברור שמי שעומד גם מקיים מצווה. אבל לכתחילה כדאי לעשות. לכן הורו רבני הספרדים לעשות ככה. כשנכנס הסוכה, יש בזה הרבה מנהגים. למשל במרוקו לא נהגו ככה. אני לא יודע איך אתם נהגתם מחוץ לארץ. במרוקו לא נהגו ככה, אבל רבני הספרדים בארץ ישראל אמרו לעשות ככה. כשנכנס הסוכה, מברך לשם הסוכה מעומר. ככה נהגו. אחר כך יושב, מיד אחר כך יושב, נוטל את הלחם ומברך על המרוצים. אם הוא ישב, יכול לעמוד ולמברך? בוודאי יותר טוב ככה לעשות. אם הוא כבר ישב ורוצה לברך לשם הסוכה, יעמוד, יברך לשם הסוכה מעומד וישב מיד. אבל לפחות אין להן מעקבות. קרות ישב. מה יעשה? לא מעקבות, לא מעקבות, אבל לכתחילה צריך לברך. אבל הוא ישב, כבר ישב. סגר מעגל, מה נעשה? אפשר לקיים את הרמב"ם. על ידי זה שהוא יעמוד, זה יהיה לו הידור. לא אמרתי שזה מעקב. לפחות לא מעקבות, כוונה שבדיעבד זה לא מעקב. לצאת יותר חובה לכתחילה לרמב"ם. כדאי. כך אני נוהג, כך הרב היה נוהג. בקידוש של הבוקר, של שבת וחג, איך אנחנו מקדשים בבוקר? שיר. רואה פרי הגפן, אחר כך לשם הסוכה. רואה פרי הגפן, מברכים יושב. לשם הסוכה, ממשיכים הלאה לשבת. אז מה עושים? מחזיקים את הכוס, סבא לי מרנן, רואה פרי הגפן מיושב. כן? ואז אני עומד, אשר קידשה לנו מצוותיו וציוונו לשם הסוכה, ששותה. בלילה הראשון, ברכנו ארבע ברכות. גפן, מקדש ישראל והזמנים. לשם הסוכה, שהחיינו. שהחיינו את הסוף. אז איך נעשה? שלוש ברכות ראשונות מעומר. אמרתי להגיד לשם הסוכה, שב. תברך שהחיינו כשאתה ממשיך לשבת. לגשת. שהחיינו לא צריך לעמוד. למה עומדים? כי זה המשך של הקידוש. אבל פה יש סיבה לשבת. הרמב״ם אומר, דרך אגב, הרמב״ם פותר מפורש שכשאומר שהחיינו יושב,
ושחיינו זה אחרי לשם הזמן. אבל אין לנו יותר שחיינו. לגבי שחיינו, שייך לקידוש ולגפן. וגם לנשים בסוכה, אתה יכול לעשות את זה בהמוציא. אז למה נפסיק? התשובה היא ככה, השחיינו שמברכים בקידוש הראשון, של הלילה הראשון, יש לו שתי סיבות. סיבה אחת זה על היום, סיבה שנייה זה על המצווה של הסוכה. ולכן, בגלל שזה על היום, לכן הכניסו אותו ל... אין לי בעיה, השאלה שלי גם לנשים בסוכה. כן, כן, לכן הכניסו אותו לקידוש. כי הקידוש הוא מקודש על היום. כשאתה מקודש על היום, אתה צריך לדבר על שהחיינו על היום. אחרי שהחיינו, אתה מברך בסוף. אבל לשם הסוכה אתה מברך קודם. אבל מיד אחרי שאתה אומר לשם הסוכה, תשב כדי לצאת את הפורה של הרבה. למה לא נצחה את זה להמוציא? שלא יהיה הפסק. לא, לא, ככה נוהגים. ככה חזק תקנו לברך לשם הסוכה בתחילת... הקידוש. למה? כי תחילת הקידוש זה תחילת הסעודה. זה לא יפסק מבקעת הגפן לשתייה? זה לא יפסק. ממש חלק מהמצווה. חלק מהמצווה. למה לא דקדים את ישב הסוכה לקידוש היום? ישב הסוכה ישב, אז זה... כי קידוש צריך להגיד מעומק. בקידוש היום. אולי אפילו בסעודה, לברך לשב ואז המוציא. למה לא, למה בקידוש של היום, מה אמרו לשם לפני ברכת הגפן, עכשיו? גם בימים רגילים, שיהיה בסוכה והמוציא, שלא יפסק בין המוציא ל... אבל אחרי המעשה שזה לא יפסק. המרוקאים, אמרתי לכם, במרוקו נהגו להגיד קודם כל המוציא ואחר כך יפסק בסוכה. והרב עליו השלום כותב שזה אפשר. בשופי או מנהג? בעיקר הדין או בלפחול? ככה נהגו במרוקו. נהגו. בעיקר הדין מה? אפשר לעשות ככה. בשופי. כן, שום בעיה. למה? זה ממש, זה כמו גביל לטורי. זה חלק מהמצווה. הרי אתה מברך עכשיו המוציא, כן? ואחר כך אתה מברך לשם, כי זה חלק מהמצווה של האכילה. ודאי שאתה יכול לברך לשם בסוכה אחרי המוציא. גם ברכת הגפן זה לא הפסר. רק אתה שואל למה לא הקדימו. אז אולי בגלל תדיר לשנות תדיר, תדיר קודם. אולי בגלל, אולי גם בגלל לתת כבוד למערכה. הרי תמיד, כשאתה מברך קודם הגפן, אתה נותן, אז זה נקרא שהברכה היא על הגפן. אז נהיה שהברכה היא כוס של ברכה לי. אם אני מברך קודם כל לשם הסוכה, ברכתי אותה לפרט, אחר כך אני מברך הגפן. איך עושים ברכת הרוסים? קודם כל הגפן, אחר כך מברכים ברכת הרוסים. איך עושים בברית מילה? קודם הגפן, ואחר כך קוראת הברית. למה? כדי שברכת קוראת הברית תקבל תוקף של כושר ברכה. ולכן עושים את זה. זה לא הפסק בכותל הרוסין לגבי הגפן? לא הפסק. אבל מה קורה כשאדם... למה זה לא הפסק? להפוך, הברכה הופכת להיות ברכה על הכוס. למה בא בכת הגפן של הרוסין? אם לא ירצו לא הגפן. תודה. זה נהיה כוס של ברכה, זה מצוין. אז אולי זה הטעם שהקדימו ברכת הגפן. וגם יש תדיר ושלא תדיר, יש כמה טעמים, בסדר? חזק ואמץ. כן, בבקשה. אדם שמקדש ומאמר זה רק לשם הסעודה. לא, זה לא בסדר. מי שאוכל, מי שעושה קידוש בבוקר, ורוצה לאכול רק עוגות, רק אחרי שעה רוצה לאכול סעודה, לא יברך לשם הסוכה על העוגות. אלא אם כן, הוא לא יוצא. אלא אם כן, הוא לא מתכוון לצאת מהסוכה. הוא מתכוון לשרות בסוכה. אבל אז אם הוא מתכוון לשרות בסוכה ולא קם, אז לך יש לו בעיה לגבי ברכה אחרונה. אם למשל אני אוכל עכשיו עוגות, לפני הסעודה. ואחר כך אני רוצה איתו ידיים אחרי חצי שעה. אני נשארתי על השולחן, יש בעיה גדולה מאוד לברכה אחרונה. ולא רצוי לעשות את זה מבחינה הלכתית. כמה מרן השולחן? כמה מרן השולחן הרב הזהיר אותנו שלא לאכול כרפס יותר מכזית. למה? בגלל ספק ברכה אחרונה. מה אתה עושה? גם שם יש הפסק גדול בין הכרפס לבין המצה, לפעמים חצי שעה שם. יותר שעה בשולחן, זה הכל מצטרף. ואז ברכת המזון יש אומרים שהיא פותרת. אז מי יתיר לך עכשיו לאכול יותר מכזית? אבל יש אומרים שברכת המזון פותרת. יש אומרים שברכת המזון לא פותרת. לכן כתבו הפוסקים שצריך להיזהר שלא לאכול סמוך לסעודה יותר מכזית.
לכן אני שוב חוזר. במקרה כזה, אדם שרוצה לאכול לפני החמין הוא גול. אחרי חצי שעה, שעה לאכול חמין, שבת בבוקר, צריך לעשות הפסקה, דהיינו. לברך ברכה אחרונה, לקום מהשולחן, ומסתובב רבע שעה, זמן, וכך לחזור לשולחן. שיצא החוצה מהבית? שתהיה הסחת דעת. ואז הוא יכול לברס. אבל אם הוא נשאר על השולחן, לא טוב לנהוג את זה. סתם אמרתי גם אותו דבר לגבי אולמות. היום באולמות שמחה, איך עושים? כל האולמות לפני החופה מוציאים לך שולחנות אכילה. כן? זה נקרא בא. ואחר כך יש חופה, אחר כך סעודה. לפעמים עושים את זה בשני אולמות. נו, אפשר להקל. לפעמים עושים את זה באותו אולם. פה אנשים אוכלים, באמת אחר כך נוטלים ידיים. רגע, מה עם ברכה אחרונה? מה אתה עושה עם ברכה אחרונה? אתה הרי דעתך ליטול ידיים. אם אתה לא נוטל ידיים, אין בעיה, אתה ברך בסוף על המחיה. אבל אם אתה נוטל ידיים, יש לך ספק ברכה אחרונה. מה יעשו? אבל הרב כתבת עליו השלום שחצי שעה סמוך לסעודה, אם אוכלים עוגות, חצי שעה סמוך לסעודה, אז... איפה הוא כתב את זה? כמובן להפוך. לברך על המחיה, יצא ואחר כך לא חצי שעה. בריחות עולם בפירוש, הוא צריך להיזהר, ספק ברכה אחרונה, הוא אומר, כל מקום, הרב כותב מפורש, כל דבר שאדם אוכל סמוך לסעודה, הוא מבחינת ספק ברכות להקל, ועל זה דיבר מרן שצריך להיזהר שלא לאכול. לא, עם ספק ברכות. ספק ברכות, תקשיב. ספק ברכות בראשו. ברכת המזון, תוציא. ספק ברכות בראשו. שברכת המזון ספק פותר. אבל אתה שואל אותי, האם מותר לכתחילה לאכול או לא? ודאי שאסור לכתחילה לאכול. למה מרן יזהיר אותך שלא לאכול כרפס יותר מכזל? תגיד, ספק ברכות. למה מרן יזהיר אותי ויזהר שלא לאכול כזית? תגיד, ספק ברכות. התשובה היא, ספק ברכות אומרים בדיעבד, לא אומרים לכתחילה. ספק ברכות פירוש הדבר, אם אכלתי אל תברר, אבל לכתחילה לאכול, אחד שנכנס למסעדה, אומר אולי אני פטור לאכול מלשלם, אולי אני לא פטור מלשלם, לא יודע, ספק. ספק, המוציא מחברו עליו הראיה. יש מצב. ייכנס לאכול? שואל אותו, ייכנס לאכול? לא, לא, אני לא יודע, אני לא יכול לשלם, אולי אני פטור, אולי לא. ואם אני חייב? אין לי מה לשלם, מה אתה נכנס לאכול? בדיעבד, נכנס לה, יש לך ספק, הוא מוציא לחברו עליו על הראייה, פטור מלשלם, אני מסכים איתך. אבל תחילה אתה אוכל? איך אתה אוכל בלי לשלם? אז מה זה אומר? במוצאי שבת יש גישהו, כל מוצאי שבת, כן? יושבים, שתייה, צוחים, אולי גם עוגות. ואחרי השיעור נוקדים עדיין לסעודה רביעית. מה המצב הזה? אי אפשר לשתות רביעית? בדיוק הבעיה. ואדם צמא, מה יעשה? זה לא יום כיפור, זה יום רגיל. לא, שתייה יותר קל. לא, אותו דבר. גם שתייה, אם אדם שותה לפני הסעודה, אם אדם שותה לפני הסעודה. עכשיו, תלוי. אם אדם שותה בכדי, כמו שאמר הבן איש חיים, בכדי לפתור את השתייה שבתוך הסעודה, השתייה היא חלק מהסעודה, וכזה מקרה, אין פה ספק. ואפילו לא שתה רביעית? אם אדם שותה בשביל שהוא צמא, לא פשוט. ואם הוא כיוון לפתוח את השתייה בתוך הסעודה? במרוקו היו נוהגים בכל סעודה בליל שבת, עושים, משלים מאה ברכות, ונטילת ידיים בקידוש, תואמים מהסלטים, ונוחים כמה ברכות. מכירים את המנהג הזה, נכון? מנהג של מרוקו. זה מנהג גם של הבוכרי. בוכרי ככה נהגים בהם. גם שלנו. זה מתאים מה? אז זה לא טוב, המנהג הזה לא טוב כל דבר, זה נגד ההלכה, לא? זה ג'רבה לא, ג'רבה אני יודע שלא. סכן בטוניס, רגע, שנייה. אבל אף אחד לא בא לבטל מנהגים. אבל אבא שלי עליו השלום היה מאוד מאוד מקפיד, מאוד, של לאכול ולתרום מכל הדברים האלה בשביל הברכות, אבל היה מקפיד לאכול פחות מכזית ביחד. קשה, פשוט טעימה קטנה, כי ברגע שאתה אוכל יותר מכזית, אתה נכנס בספק ברכה אחרונה מבחינת אוכל ולא משלם. נכון שאתה פטור, אבל אתה אוכל ולא משלם. מי יתחיל לך לאכול ולא משלם? למה ברכת הגפן, שאנחנו שותים רביעית, לא נחשבת? או, הנה הוא שואל, מה עם ברכת הגפן על הקידוש? אז קודם כל האחרונים מקשים את הקושייה שלך. למה לא מברכים ברכת הגפן על הקידוש? התשובה היא, פה באמת כולם מודים שהקידוש הוא חלק מהסעודה. למה הוא חלק מהסעודה?
בלעדיו אי אפשר לאכול. הקידוש הוא בעצם נותן לי את ההיתר ואת הרישיון כדי לאכול. רגע, ממילא, ודאי שברכת המזון פותרת את הקידוש. למה? בגלל שהקידוש הוא חלק מהסעודה. אבל אם אדם לפני חתונה, אחר כך הוא נותן לי אדם, אוכל שניצלים, אוכל כבד, אוכל זה, אוכל זה. זה חלק מהסעודה? מה פתאום? זה חלק נפרד. למה אתה לא מברך בורא נפשות? התשובה היא, לא, אני מברך אחר כך ברכת המזון. זה ספק. אז איך אתה נוהג בספק? טוב, אני הורדתי לכם את התיאבון. הוא עשה מוציא, הוא עשה מוציא או לא עשה? זה בעיה, אני רק אומר שזה בעיה. לא אמרתי, זה פתרון. מה עושים? מה עושים? אשר בימים, מגיעים לאולם ושי, מה יעשה? אם זה שני אולמות, הוא בני לי. חצר לאולמות. מה, יש אולמות? אחר אחרונה יעשה? כן, אם זה שני אולמות יעשה. אם זה, לפעמים גם, סידרתי פעם חופה בקידושים. זה השם, יהיה לצור. סידרתי חופה בקידושים. באתי להיכנס לכתוב את הכתובה באולם, האולם היה נעול. למה אתם נועלים את האולם? אומרים, אנחנו לא נעלת את האולם, כולם נכנסים, מתחילים לאכול. אז נועלים להם את האולם. ובחוץ יש שולחנות, דברי אכילה. אז באותו רגע שאתה אוכל בחוץ והאולם בפנים נעול, בסדר. כאילו, זה שני אולמות נפרדים. יש מקום להגיד, שפה תברך. אמרת, לפני החופה, גמרת לאכול, תברך מחר חופה, אחר כך פתחו לך את האולם, תיכנס לאולם. אבל אם זה אותו אולם, בר מצווה, בר מצווה, עושים את זה באותו אולם. או אולם פתוח, או יש ספק, ברכה האחרונה. כן, בבקשה. קפה אחרי הצום, ברגועות. זה יש לפתוח בכל הרוחה. טוב. אז זה חלק מה... פה יש חידוש של הרב חידה, שהוא מאוד הגיוני. הרב חידה כותב, אם אדם מגיע לביתו בצהריים, רוצה לאכול ארוחת צהריים, אבל הוא מאוד צמא מהדרך. צמא מאוד. עד כדי כך צמא, שכמה שהוא רעב, אין לו תיאבון בגלל הצמא. אתם יודעים, אדם צמא מאוד, אפילו שהוא רעב, לא יכול לאכול. יוצאים כאן שהשתייה בעצם, מה עושה לו השתייה? מכשירה. עושה לו את התיאבון. הוא אומר, פה כולם מודים שמותר לך לשתות מים או שתייה כמה שתרצה. ואז אתה לא תברך בורא נפשות, ואין פה ספק ברכה אחרונה. למה? כי השתייה מביאה את האוכל. זה דומה לקידוש. יש יהודי צרפתי שלא יכול להתחיל לאכול, אלא אם כן ישתה כוס יין לבן. הוא לא יכול, תרגל. תן לו לאכול. אם אתה לא מביא לו כוס יין לבן, אמר יאללה, תעזוב, אין לי חשש, לא רוצה לאכול, תעזוב. כך הוא יגיד. מה יעשה המוציא? אחד כזה, מותר לו לכתחילה לשתות כוס יין, כאילו רביעית, ולא לברך ברכה אחרונה. אבל יעשה המוציא. וזה לא נקרא שהוא אוכל ולא מברך. למה? כי פה כולם יודעים שברכת המזון פותרת. מתי יש לנו ספק? אחד שאוכל סתם, כמו החתונות. אוכל לסבר בברים שיש לפחות. זה לא קשור, סתם אוכל. פה יש ספק. לכן יש לי תשובה עליו. אם אני עכשיו בסוף התענית, בסוף התענית הוא מגדיר את זה שהוא רוצה לאכול דבר מה, נגיד קפה, כדי לפתוח לו את התיאבון. כל אחד עם הרגילות שלו, אני לא נכנס. אני באופן אישי, קפה לא פותח לי תיאבון. אבל הוא אומר, מציג עובדה, שהוא בסוף התענית רוצה לשתות קפה כדי לזרז את ה... את פעולת המאיים שלו, אני לא יודע מה עשה. אחד כזה, ודאי שלא יברך ברכה אחרונה. על קפה לא מורים מה עונה. אבל גם כל הבאים האלה... אתה יודע, עובדות, מה אתה מפסק עם הראשון? כל הבאים האלה גם נראה לי לפתוח את התיאבון. עובדות, עזר. הבנתם מה אמרת. טוב, לחזור לעניינים. הרב, הבאים האלה, אם הוא יוזם לצאת לאשם מסוגל המורות, זה אפשרי או לא? סופק מאוד, אני אסביר למה. יציאה החוצה. מהווה הפסק לגבי ברכה ראשונה, לא לגבי ברכה אחרונה. זאת טענה ראשונה. טענה שנייה, יש לנו דעת ברן, דעת הרמה, שאם הוא אכל דברי מזונות, גם לגבי ברכה אחרונה זה לא הפסק. אז תמיד נשארנו מספק ברכות להקל. לא פשוט, אני קורא לזה. אם האולם סגור, אז כאילו הנה, זה שני אולמות, זה באמת מוכן, אולם סגור. ככה חשבתי. אחר כך ראיתי את ההערה הזאת שאני מעיר בספר משנה הלכות, הרב מנשה קליין. שהעיר את ההערה הזו על החתונות של הברים. טוב,
אני לא, תעשו מה שאתם רוצים. הדבר הטוב ביותר הוא ש... יש לי תמיד חכם אחד אמר לי שיש הפסק גדול, עושים חופה, וגם אחרי החופה מתפללים ערבית, יש כאלה מתפללים ערבית, אז יש פה הפסק גדול, גם חופה, גם ערבית, גם שינוי מקום, אז עדיף לברך שם אחר כך. אם אתה מתפעל ערבית אחרי, בסעודה עצמה, אתה מברך עוד פעם, לא נותן לדבר. תוספות כתב בפירוש שלו, בהלכה שלו. 18 לא מהווה הפסק, לגבי מחר. אז אם זה לא הפסק, זה לא מזה. בסדר, אני מבין מה שאתה אומר. טוב, רבותיי. אז כמה זמן אני יצא מהעולם? כמה זמן אני יצא מהעולם? רבע שעה? טוב, בבקשה. אולי אפשר למצוא לזה איזה פתח. אולי זה גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. כל השמחות האלה, לא נראה לי שמישהו יכול לעמוד בדבר כזה. מה אתה מציע? אני אמרתי, לא ראיתי שתגרו. כמו שסוגרים את האולם, אמרתי לברך. אבל אחרי פעם כזה אי אפשר לאכול באולם. אחרי פעם עשיר כזה אתה יכול לאכול באולם. לא אוכלים לחם. אחרי פעם כזה... עם שני... מי שלא אוכל לחם, אין לו בעיה. שתי כוסות בירה... לא הספק שלנו היא, כאשר הוא אוכל לחם. דין ויוכל לחם בבר בחוץ. יש... כן, מה, אני בא לחתונה ומחייבים אותי לברך אחר כך, שבע ברכות אחרי החתונה, ואני חייב לאכול לחם, מה אני אעשה? זה לא יפתאום ליטול ידיים בהתחלה וזה. מצוין. אבל יש לחם בחוץ. פעמים יש פתאום קטנות. יש לחם, הכי טוב. יש את הטורטיה, אבל הטורטיה זה ספק. יש פיתה שווארמה. אם יש פיתה בחוץ, נפלא. נשים לחם בשער. רבותיי. עכשיו עושים בבר, יכול להיכנס לעולם להמשיך לעבוד? אה? צריך לבוא הכי טוב שיכול? אבל משנה מקום. בבר זה בחוץ. בר בחוץ. יש דעת רבה מאוד. נחזור לענייננו. אז התחלתי להגיד, לפי זה, אם אדם, שאלו אותי קודם, אם אדם עושה עכשיו בסעודת בוקר של שבת, מתחיל לאכול בסעודה דברי מזונות. אחרי זמן, רוצה לאכול את החמין עם הלחם. או אם יש הפסק באמצע, לא יברך לשב הסוכה על המזונות. יש הפסק. מה צריך לעשות? כבר אמרתי לכם קודם. לגמור את העוגות, לברך על המחייה, לעשות הפסקה, לעשות סיבוב בבית, ולהגיד שבעוד חצי שעה אנחנו אוכלים חמין, ולא להישאר על מקומו. אז יברך על המחייה, ואז כשהוא בא לאכול את החמין, יחזור ויברך לשם הסוכה, לא יחזור, יברך לשם הסוכה על הסעודה של החמין. טוב, על עוגות, כמה מותר לאכול עוגות מחוץ לסוכה היום? עד 50 גרם. עוגה מחוץ לסוכה, עד 50 גרם. ואיך מודדים את ה-50 גרם? בלי התוספות. כלומר, אם יש לי בורקס עכשיו, בורקס, אתה מודד את הבורקס רק בבצק בלי המילוי. אבל אם יש לך עוגת תור, למשל, עוגת תור נורמלית, יש בה 30% קמח. בדקתי את העניין כמה פעמים, הסתכלתי במרשמים של עוגות תור, סטנדרט של עוגות תור, 30% קמח. זה המצב הסטנדרט. כמעט יותר. אין מים בעוגת תור. עוגת תור זה ביצים, שמן, סוכר, 70%. הרעיון בעוגת תור שהיא מאוד מאוד תופחת, ואתה אוכל את הביצים, ביצים מוקצפות, ויחד עם קצת קמח. אז עוגת תות נורמלית יש 30% קמח, בדרך כלל. תסתכלו, עוגת הבית של אוסם, שאלתי את השף, אמר לי 30% קמח. עכשיו, כשאני אוכל 30 גרם מעוגת הבית של אוסם, 10 גרם, פקוש. כמה קמח היה לי? 9. פחות מ-10 גרם. אז מה, אני אברך על המחירה? אני אכלתי פחות מ-10 גרם קמח. אכלתי עוד 20 גרם ביצים, בסוכר, בדברים אחרים. על זה לא מברכים על המחייה. אבל התשובה היא, מברך על המחייה אפילו שאכלתי רק 27 גרם, ואפילו שנטו היה לי קמח פחות מ-9 גרם. ולמה? זה... כי הקמח סוחב אחריו את כל המרכיבים של העוגה, וזה הופך להיות חלק כאילו זה קמח.
זה הדין. זה הדין. כל זה, דווקא עם כמות הקמח, היא יותר מ-17%. אבל עם כמות הקמח פחות מ-17%, או מולדים את הקמח בפני עצמו, שישית, מולדים את הקמח, זה לא מצוי. הוגש, יהיה בפחות מ-17%, קמח לא מצוי. אבל אם יש דבר כזה, פה מולדים את הקמח בפני עצמו. אותו דבר לעניין לשם הסוכר, לעניין אכילה לחוץ הסוכר. אני אוכל עוגה טוב, 50 גרם, אפילו שנטו קמח יש לי פה רק 15 גרם, יותר מזה אסור לי לאכול בחוץ הסוכר. למה? כי הכל מצטרף. זה כאילו אכלת 55 גרם קמח. מתי זה לא מצטרף? כשהתוספות ניכרות בפני עצמן. כמו בורקה אז, בורקה זה גבינה, ואתה רואה את הגבינה בפני עצמה, אתה רואה את התפוחי האדמה בפני עצמה, אז זה לא מצטרף. אבל כשזה בתערובת בבלילה, והכל הומוגני, אחוד, הכל מצטרף, כן. הרב בזוז אומר שבפנים הלך שהכל, בגלל שהרוב סוכר. אז איך זה מתיישב מה שהרב אומר? טוב, אז אני אגיד כך. זה נכון שהרוב, בוואפל הוא סוכר, אבל הרב כותב בשולחן ערוך, אני לא כך מבין את כבוד הרב, מה שאמרת. הרב כותב בשולחן ערוך, כל שיש בו חמשת מיני דגן, מברך בורא מיני מזונות. מה זה כל? כל אפילו מיעוט, כך כתב הרב. והוסיף אחר כך הרב, הוא בלבד שנתן אותו להתאים. אבל אם נתן אותו לדבק, לברך שהכל. כלומר, אם שמת את המזונות, אפילו שהוא מיעוט, בשביל לתת טעם, לברך מזונות. אבל אם שמת את המזונות בשביל להדביק, אז מברך שהכל. עכשיו, מה אתה חושב? ופל, המזונות פה זה נותן טעם או בא להדביק? אני חושב שזה נותן טעם. תן לילד את הממרח שלה שמורחים בין ה... הניירות האלה של הוואפל, לא יהיה לו טעים. למה זה טעים? בגלל הבצק. בצק נותן טעם. בוודאי שככה ההיגיון אומר. אבל המילוי נותן טעם ל... בוודאי שהוא נותן טעם. המילוי נותן טעם לדפים. אבל אחד נותן טעם לשני. אבל יותר המילוי נותן לזה משהו. זה נותן משהו. בלי המילוי, תאכל את הדפים, שווה משהו? ודאי שלא. המילוי נותן טעם לדפים. אבל הדפים נותנים טעם למילוי גם, זה מספיק. אבל יותר על מילוי נותן משהו. אבל הוא לא אמר את זה. מה כתב? אפילו מיעוט. כל שזה בא לתת טעם. מה מברכים היום על גלידה? טילון. אני מדבר... אני מדבר על טילון איכותי. שהוואפל משובח, הנה יש לנו פה ילד. יש לנו, תשאל אותו. ילדים אלופים בזה. יגיד לך, ביד, איזה חברה יש וואפל טעים, איזה חברה יש לך וואפל כמו קרדון. הוא יגיד לך, כשאתה הולך לחנות גלידריה, אז קודם כל הוא מביא לך וואפל פריך, שמים בתוכו טעם וניל. זה טעים מהגלידה. היום הוואפל מושקע מאוד. היום הטעם של הוואפל עם הגלידה משתבח פי כמה. כשאתה אוכל טילון טעים עם הוואפל, הוואפל נותן טעם בגלידה. ודאי שהוא נותן טעם. אז עכשיו לפי זה, במקרה של טילון צריך לברך שתי ברכות. גם שהכל וגם מזונות, ואני אסביר למה. כי כשאתה מתחיל לאכול את הטילון, אתה מתחיל בגלידה למעלה. אתה מתחיל בגלידה, אין לך מזונות. אתה צריך לברך שהכל. הגעת לחלק ההוא שהוא מעורב. גלידה ומזונות, אז אתה מברך מזונות. אם אתה מגרמת את שניהם? אבל אם זה קסאת למשל, שאתה לא יכול לאכול את הגלידה לבד, והביסקוויט טעים לך, תשאל מישהו, תגיד לי, הקסאת הזאת, הביסקוויט מוסיף לך או לא מוסיף לך? מוסיף המון. תלוי. יש אחד שיגיד, אין, לא צריך את הביסקוויט, העיקר הגלידה, כל מה שיש ביסקוויט, זה בשביל שאני אחזיק שלא ילכלך את היד. אבל אני מצידי הייתי מוותר על זה. זה שיטה עדיפה. הייתי מוותר על זה. כל אחד. אמרתי, גם תבן, גם מספור רב. כל אחד הרב של עצמו, בהלכות ברכות. אני אמרתי כמה פעמים, בהלכות תפל ועיקר, לא שואלים רבנים, למה? כל רב חושב אחרת. אתה מבין?
בקסת הגלידה הזאת יש לך שלוש דעות של רבנים, כל אחד חושב אחרת בגלל שהוא מעריך את זה אחרת. הנה למשל, אתה חושב שהביסקוויט מוסיף, אני חושב שהביסקוויט לא מוסיף. אין בינינו מחלוקת. אני אברך שהכל, אתה תברך מזונות, ואין בינינו מחלוקת. בגלל שעניין תפל בעיקר, לא הולכים אחר מנהג בני אדם, אלא הולכים לפי האדם עצמו. כתב המשנה ברורה. מתי הולכים אחר מנהג בני אדם? בדבר שנוהגים לאכול או לא נוהגים לאכול. למשל, פוסקים אמרו שאם אדם אוכל בוטנים, לא כלולים, מברך עליהם שהכל נהיה בדברו. למה? כי העולם לא נוהג לאכול בוטנים חיים. אף אחד מהעולם. יש טבעוניים שאוכלים בוטנים לא כלואים, והם אוהבים את זה מאוד. בטלה דעתה. כלומר, לא הולכים אחר מנהג האדם, אלא הולכים אחר מנהג הציבור. אבל בעניין תפל בעיקר, מה שקובע זה מנהג האדם, הוא הרב של עצמו. לכן אני אומר, כל אחד יהיה הרב של עצמו. אתה צריך לשאול את עצמך מה חשוב לך, מה לא תחיל. לכן, כבוד הרב, כבודו, יכול להיות שהראש הישיבה, הרב, שליטה, אמר מה שאמר, אולי בגלל שהוא באמת חושב שזה לא טעים. הוא מדביק. אבל אני לא יודע, אני באמת, תעשו סקר, בעיניי, ופל מוסיף הרבה מאוד בתערובת הזאת. המזונות מוסיף הרבה בתערובת. למשל, אביא דוגמה. יש עוגת גבינה אפויה, שאין בכלל, שכולה עשויה ביצים וגבינה, כולה. שמים 3-4 כפות קמח. שאלתי את השפי, כמה אתם שמים קמח? אמרו, לא בשביל טעם, זה עושה משהו במרקם. ואמרו לי גם עוד דבר, ואם אין קמח, אני אשים קמח תירס גם טוב. אשים קופור גם טוב. אחרי זה מקרה, מברך שהכל. אבל, יש מקרים שאני שמתי 3-4 כפות, אבל הכפות הללו נותנות טעם, וזה טעם חשוב, וזה מוסיף בטעם. אזי בכלל זה מקרה, מברך בורא מיני מזונות על כל התערובת, וזה מוסיף בטעם. שהרמב"ן כתב, כל שיש בו חמשת מיני דגן, לברך מזונות. מה זה הביטוי כל? כל אפילו מיעוט, ובלבד שבא לתת טעם. אז יכול להיות שהרב שליטה מה שאמר, בגלל שהוא סבר כך. אבל אם אני מסתכל על הבאפל, ואני נהנה מהמזונות, אפילו שהוא מיעוט, אבל כמה שאני נהנה ממנו צריך לברך מזונות. זאת הגדרת מיעוט. זאת דעתי. טוב, נחזור לענייננו. כל שהוא, מרן כותב כל שיש בו, הפוסקים כתבו במקום, מרן השתמש בלשון כל, אפילו מיעוט. מה זה למה? למה? כי מזונות זו ברכה חשוב. כמה? אפילו אחוז אחד. אם זה נותן, טעם, בדרך כלל אחוז אחד לא ייתן טעם. שניצל מברכים בורא מיני מזונות. גם הרב באלעד, ראש הכולל של נקודת אלעזר באלעד, מה שמה הרב? בדר, בדיוק. הוא מוסר איתי שיעור יחד ברחובות, הוא גם אמר לי שהוא כתב בספרו, לברך מזונות, ואני ברכתי אותו על זה. אבל אני באופן אישי מברך השניצל בורא מיני מזונות. הגע עצמך, כשאתה לוקח חתיכת חזה עוף, בלי הציפוי. אתה מתגן אותה במחבת, אם אתה מתגן אותה יותר מחצי דקה, מתייבשת, נעשית כמו סוליה. מסכימים איתי או לא? אני מתעסק במטבח קצת. אבל לעומת זאת, אתה לוקח עכשיו את החזה עוף, ומצפה אותו בביצה, וזה פתאום הכל נהיה עסיסי. שאלתי פעם, לא קריספי, יותר מקריספי, העוף נהיה טעים. שאלתי את השף, אז אמר לי, תבין, אני רוצה להסביר לך איך זה עובד. אז הוא אמר לי ככה, הודו, חזה הודו וחזה עוף, אין בו שומן. בגלל זה הרופאים ממליצים מאוד למי שסובל משומן יתר, לאכול רק את זה. אין בו שומן. שומן הוא מאוד עסיסי. חזה עוף, אין בו שומן, יש בו קצת נוזלים. ברגע שאתה מתגן אותו על המחבת, כל הנוזלים הולכים, מתייבש, לא טעים. מה עושה הציפוי? מה עושה הציפוי? כשאתה מצפה בביצה ופנקו את זה, פשוט המים לא יוצאים. הנוזלים נשארים בפנים. ואז אתה מקבל את החזה העוף, שהוא עסיסי. כלומר, הציפוי של המזונות משבח מאוד את העוף. מה אתה משווה? שניצל מצופה
לשניצל לא מצופה. רמה אחרת של טעם, אזי המזונות מוסיף. לכן, על שניצל צריך לברך בורא מיני מזונות. הברכה האחרונה. אז קודם כל היום אנחנו בכלל עובדים עם שניצל, לא עובדים עם פירורי לחם. יצא מהאופנה פירורי לחם. היום מי שעובד עם פירורי לחם הוא שייך לדור הישן. היום יש לנו דבר שנקרא פנקו בחנויות. פנקו זה פירורי לחם מיוחדים מאוד, זה קצת יותר יקר, אבל זה רמה אחרת של אוכל. אני ממליץ לכם לעשות את זה היום. לכבוד החג. ביקשו לחנות, ובקשו פנקו. לא שמעת על זה? מה זה, אבל מה זה עשו? פנקו, זה נקרא פנקו. אבל אי אפשר לאכול את ה... זה פירורי לחם מיוחדים, זה לא פירורי לחם. הם מתגנים את זה במיוחד, אופים במיוחד, פירורים, זה תורה שלמה, איך עושים את זה? זה הגיע מיפן, היום בכל החנויות זה נמצא, זה נקרא פנקו, פירורי לחם מוזרדים, מיוחדים, חברת אוסם עושה את זה, חברת מאיה עושה את זה, חברת סוגת עושה את זה, מאסטר שף, והנה הוא אמר לכם את זה, חברה הטובה ביותר עושה את זה, מאסטר שף, זה פנקו מיוחד במינו, אני משתמש בזה, הילדים שלי אומרים, וואה, איזה שניצלים, איזה שניצלים, הנכדים שלי משתגעים. ומה קרה? מה קרה? בסך הכל התוספת של הפנקו. זה פירורי לחם עם הרבה אוויר באמצע, וזה נותן טעם מיוחד במינו. ובלי הציפויים של לאכול בחנות החנות? תטעם, מה אתה שואל אותי? תיקח את זה. תטעם, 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 מזונות, אפילו שהמזונות הוא תפל והוא מיעוט, אבל אם הוא בא לתת טעם, הוא לוקח את הברכה. מזונות זה ברכה חשובה, היא גונבת את ההצגה של כל התערובת. יש לך פה תערובת, הרי יש לנו כלל. אם אני לוקח עכשיו מנגו ותות שדה ועושה מזה מחית, מה תברך? אתה הלכת לגלידה וביקשת ממנו גלידה, מנגו ותות שדה, והוא עשה לך בתוך מנגו. שהכל, מה? מנגו ותות שדה, מה מברכים? שהכל לוקח. אז מרן כותב שהולכים אחרי הרוב. אם 60% מנגו, תברך חץ. אם 60% תות, תברך חץ. זה לא ניכר. אפילו שלא ניכר. לדעת מרן לא צריך ניכר. ואשכנזים אמרו ניכר, תשאיר את זה לאשכנזים. לדעת השולחן ערוך לא צריך ניכר, אז נחזור. יש לך תערובת של עץ האדמה, מה מברך? הולכים אחר הרוב. אבל, בעוגתו, בעוגתו, הנה ביסקוויטים, הנה דוגמה.